שלום לכולם, אני שי צברי. פה אני נותן לכם טיפ נוסף במסגרות. ישנם ברזלים שהיום קשה לי למצוא אותם. זה פלדה מסוג מיוחד, פלדה שבאנו לאזור פה הררי, שום כלי לא הצליח לעבד את האדמה בגלל כמות האבנים שיש באדמה, ואני מצאתי לזה פתרון. לקחתי קפיצים עלים של פורד אסקורט ישנה שנמצאים בין הגלגלים לגוף, לשלדה. היום אני לא מוצא אותם. בכל מקרה, מי שימצא יכול לשלוח לי הודעה, אני יכול לבוא לקחת. זה חומר שבשבילי הוא יקר מאוד. תסתכלו פה, עשיתי מקוש מיוחד, חתכתי את הקפיץ כרצוני, צד אחד שפיץ, צד אחד ישר, השחזתי כמובן, זה מקוש שעובד, אז הוא מתכהה במשך הזמן, בשבילי יותר טוב שהוא מתכהה, כי לפעמים אני צריך לגלות צנרת חשמל, דברים כאלה, שזה גם ציפיתי אותו בגומי. פה יש לי על הטרקטור מקוש, מאותו חומר עשוי, לא, מאותו חומר. נוסף לזה, הייתה לי בעיה בדקלים, חזירים שגדלים מהצדדים. בניתי להם גרזן מיוחד שאני חותך את החזיר, נותן לו להתחיל לצמוח, דוחף את הגרזן ללב של החזיר, עוקר אותו והוא לא גדל שוב. פה אתם רואים את שני הגרזנים שבניתי במיוחד לחזירים, חזירים של הדקלים כמובן. שני גרזנים כאלה מסיביים, אני מכה עליהם בפטיש, מחדיר אותם פנימה ומעקם. כמובן עשיתי ממנה גם איזה חרב קטנה. פה אתם רואים את הקפיץ בצורתו הגולמית, איך שהוא מגיע, אני חותך אותו כרצוני, מייצר ממנו כלים, אם זה דורן, אם זה מפסלת, או כלים לחריטה בעץ. פה בניתי מעדר דושן לגינה, אידיאלי, איכותי מאוד, ממש עושה את העבודה יפה. מצד שני שטוח, חתכתי את הקפיץ לפרוסות, חיברתי בריתוחים, הריתוחים כמובן אני מרתך בזיקה 4, לא בזיקה 11. פה אתם רואים צינור צול וחצי, חיברתי לו בקצה עלה יותר מסיבי, וזה לא מכבד, לא מכבד. פה בניתי לשתי מעדר דושן קטן, 35 סנטים אורך, עם שתי שיניים ועם קו ישר, לא צריך להתאמץ, כל כלי והייעוד שלו. אני חוזר שוב, חומר כזה קשה למצוא היום. יש קפיצים עלים של מסעיות, אבל הם לא שימושיים יותר מדי. כשציפורן בקו של הטרקטור האחורית נשחקת לי, אני ממלא אותה בחתיכת עלה. אני לא הולך לקנות שן חדשה של 200 שקל, אני מרתך אותה במקום. יש לי שן שמחזיקה לפחות שנתיים שלוש, כך שניתן לנצל כמה שיותר כל חומר. תודה רבה לכם.